פלוגת ארבל מציגים סרטון פרידה למ"פ. אני מ"פ ארבל, אני ערה וכולם ישנים. הם חושבים שאני ישנה, אבל כל הלילה במשרדים. ירדן כהן. אני חתולה, עכברים קופצים עליי בלילה, כל בינת עליי, כל בינת עליי. אני חתולה, עדיין גוללת בתיות לביקורת, כל הבקרים עליי, כל הבקרים עליי, לי. יצאתי עם קפה ומאפה בבוקר, הגעתי אל הפלוגה לקפה בוקר. את אומרת מוזמנים לחדר כושר, כל המבטים כלפיי, ואיך לא התקבלנו על פלוגה זה לא אומרת, וכמה משולים שישימו לי עוברת, וכל מה שאומרים אני עושה אחרת. כל בינת עליי, כל היום דואגת לכולם, היא הכי טובה, היא הכי טובה. בלילות אני עושה ברור, אני רוצה לזכות, אני רוצה לזכות. אני חתולה, אני ערה וכולם ישנים. הם חושבים שאני ישנה, אבל כל הלילה במשרדים. צייה חתול, תלמדו אותי מטווחים, אני מלכת היוגה אשכרה, והיום כבר כולם יודעים, אני חתולה. שאני אומרת תנו לי, כולם באים עליי, כל בינת עליי, לי. הפלוגה הכי טובה במערך אומרת, ומי שיתבלבל יש שיחשוב אחרת. מכינת העוגיה המרוקאית אוכלת, רק אל תגידו לי די. כל היום נמצאת בישיבות, אין דקה לשחות, אין דקה לשחות. בלילות אני לא רוצה לישון, אני רוצה לעבוד, אני רוצה לעבוד. אני חתולה, אני ערה וכולם ישנים. הם חושבים שאני ישנה, אבל כל הלילה במשרדים. מציע חתול, אל תלמדו אותי מטווחים, אני מלכת היוגה אשכרה, ירדן כהן. והיום כבר כולם מכירים מה הם מכירים, אני חתולה.